שוב פעם. ציפי. מי זו ציפי? ציפי, אפשר להגיד שיעזבו אותי, אבל אפשר לקרוא לזה עדיין חברים. אוקיי. אני רוצה להגיד לדרש, ולא נורא שראיתי אותך במתי עם חבר שלי, אבל... ומה אתה יכול לעשות? אני רציתי להגיד לך דרש ונמסור לך משה פה שיר, נכון? בטח, בטח. איזה שיר אתה רוצה למסור לה? ומה אתה רוצה להגיד לה גם בנוסף? עכשיו אמרתי, מה אתה לא שומע משהו נורא? סליחה, אני שומע היטב. מצטערים. אז זה מה שאתה רוצה בעצם. שגיד לי שזה לא מפריע לך שאתה מצאת אותה עם חברך. כן, זה לא נורא, אבל... בין כמה אתה, סמי? בין כמה אתה? 32 אם זה... אתה בין 32? אני כאן. ומתי אתה מצאת אותה עם החבר שלך? תשמע, זה קרה לפני שעתיים. זה קרה ממש לפני, זאת אומרת, הלב שלך שבור, ובכל זאת אתה... הולך אחורה. אני פה מתחת לדירה שלי, פשוט זרקו אותי משם. זה ממש זרקו אותך. אני עכשיו תופס את הבגדים. כן. ועוד מצליח בינתיים, אפילו שיש פה ילדים קטנים שלא מפסיקים לקחת את הבגדים ותחת לשם. שמע, זה יכול להיות סיפור סאטירי לגמרי. מעניין מה עובר באותם רגעים על בעינם כמוך שחווה את הדבר. כולה רצית עם שום דרש, מה הבעיה של הבא? אני לא מבין. אוקיי, אנחנו מוסרים דש, מה שמה בישראל? ציפי. ציפי מה? שביט. ציפי שביט. אנחנו רוצים למסור דש לציפי שביט. מי לא אחר וחברך, אולי לשעבר, סמי, נכון? כן. סמי, ציפי דש מסמי. איזה תעזוב את המחלשת? על איזה נכנסה לי? איזה לפעמים אני חושב שאני נמצא באמצע סדרה של אבי ותקווה ששודרה לפני 10 שנים. האם מדובר בתקווה או אבי? את זה אנחנו נדע רק בשבוע הבא. להתראות, סמי. מוסר הדש הבא, עם מי אנחנו? עם